אחרי שנוח יצא מהטבע והקריב קורבנות לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא נדר והבטיח שיותר הוא לא יחריב את העולם במבול. אבל הקדוש ברוך הוא נתן אות וסימן שכל פעם שיהיה קשת בענן, זה סימן שהעולם היה צריך להיחרב, כי העולם הקדיש את צעתו בחטאים באבונות שהעולם צריך להיחרב, אבל בזכות השבועה הזו הקדוש ברוך הוא לא יחריב שוב את העולם. אם כך צריך לבוא ולומר, מה שלושה צבעים שיש בקשת? חכמים אמרו לנו, יש בקשת שלושה צבעים, לבן, אדום וירוק. אלה השלושה צבעים שיש בקשת. ככה זוהר הקדוש פרשת פנחס אומר, שלוש צבעים יש בקשת, אדום, לבן וירוק. וידוע שהצבעים האלה הם כנגד אברהם, יצחק ויעקב. ידוע שצבע לבן הוא כנגד אברהם אבינו, כך אומר הזוהר הקדוש. אברהם אבינו שהוא עמוד החסד, אז צבע שלו לבן. אדום זה כנגד יצחק אבינו, שיצחק אבינו דין. ויעקב אבינו ירוק, צבע ירוק, שזה תפארת. וכך הזוהר בפרשת פנחס מעריך בדברים ואומר. אז אולי אפשר לבאר ולומר, הקדוש ברוך הוא נתן את הסימן של הקשת בענן, השלוש צבעים, אברהם, יצחק ויעקב, שאם אדם הולך בדרך של השלושה עמודים האלה, אברהם, יצחק ויעקב, תורה, שזה יעקב אבינו, חסד, שזה אברהם, ותפילה, שזה יצחק אבינו, ואדם מעמיד את השלושה, את העולם על השלושה עמודים האלה, לבן, אדום וירוק, אז הקשת בענן זה סימן שהעולם צריך להיחרב, אבל בזכות תורה וחסד ותפילה, אדם עוצר כל חורבן, ואדם עוצר כל נזק וכל דבר קשה שיכול לבוא לעולם. הסמל שהקדוש ברוך הוא נתן, קשת בענן, את השלושה צבעים האלה כנגד שלושה אבות, אברהם, יצחק ויעקב, אם אדם הולך בחסד, בתורה, בתפילה, הוא יכול למנוע כל מבול וכל צרה וכל בעיה שיכולה או מתרגשת לבוא בעולם או לבוא עליו. על ידי שלושה הדברים האלה, זה המחסום שחוסם את כל הדברים הרעים והקשים שמתרגשים לבוא לעולם. אחרי שנו